היי לכולם, היום אני אראה לכם איך לפתוח ערוץ יוטיוב מאפס. אז אנחנו נכנסים למקום הזה, בוחרים ערוץ או מה שאתם רוצים ונכנסים לפה. בוחרים מייל, איפה שאתם רוצים לפתוח. נכנסנו, מזינים את הקוד ואנחנו נכנסים למייל עצמו. עכשיו אנחנו בוחרים ערוץ, בוא נגיד זה ערוץ שלי גם שקוראים לו AG Video, שזה ערוץ מדינות. אם אתם רוצים תירשמו, אם לא חובה, וכל מה שיוצאים לפה. אני אגיד הנה לכאן וכאן, הנה פה. אנחנו נכנסים למקום הזה ובוחרים את האופציה הזאת, מוסיפים את כל המידע ועכשיו יש לנו ערוץ. אני עברתי את כל הדברים ועכשיו אנחנו צריכים לעשות תמונה או תמונה לפאנל הגדול, ואנחנו צריכים לעשות share. נכנסים לקלווה והנה יש לנו אופציה כזאת, ואני עשיתי תמונה כזאת מגניבה של אתגרים של קולה והסוכריות האלה והפליקים של הבקבוק, ולהחזיק בנגיד במפה את הכפית ואת הביצה, אז כאילו זה כזה מגניב. ונאפה כל אחד יכול לפתוח ערוץ על מה שבא לו, לא חייב על אתגרים או על מדינות. אני לא חיכיתי 14 יום ואני לא עשיתי שם חדש אחרי 14 יום, אז אנחנו צריכים לחכות בקטנה איזה 14 יום, שבועיים, אבל זה לא חובה.